אנחנו נמצאים בבית ספר דיזינגוף בתל אביב, בו תלינו את המיצב הסביבתי לעובדה ולשומרה, במטרה להנציח את זכרו של מאיר דיזינגוף, ראש העיר הראשון של תל אביב, שעל שמו נקרא בית הספר. וכמובן סמל בית הספר בתוך הסמל של העיר תל אביב, המשקפת צבעוניות מרהיבה, והכל מחומרים ממוחזרים ופסולת שיועדה להטמנה, ושריות מגנטים שמהם יצרנו את הכיתובים, שריות של שקיות ניילון, חוטי צמר, קפות ישנות ועוד שלל חומרים שעשינו בהם שימוש חוזר. ולבסוף קיבלנו את היצירה המרהיבה המשאירה חותם ירוק בשטח ובלב התלמידים. היה כיף להעביר את המודעות הסביבתית באמצעות האומנות הירוקה המושיטה את ידה לסביבה.